ברכות לכולם. אני מברכת אתכם במרחב האהבה שלנו. מבעד לזמן ומרחב, אני פותחת אתכם בלב שלי, בלב של כל המרכזים, מזינה את כל מה שאתם, מההתחלה ועד הסוף, עם האנרגיה הראשונית, השמימית של הבית. אנחנו פה, אהובים שלי, לעטוף אתכם ולחבק אתכם בכנפי האהבה שלנו. כל העולם הזה הוא אתה, הכל זה אתה, הכל זה האחד ללא הפרדה. התודעה האנושית חילקה את כל הידע שלנו ואת כל המידע של האחד לחלקים, ונתנה לזה שם, דעת, אמונה. כל זה, אהובים שלי, הם פירמידות של התודעה הדואלית, הפרדה של עצמך מהשלם. אי אפשר להפריד אותו, הוא אחד, מאוחד, הוא אחד ושלם. אתם אחד ושלם, כשאתם בתודעת האחדות. שהרי רק זה שיודע את עצמו, יודע את ריבונו. רק זה שמכיר את עצמו, שיש לו הכרה עצמית במישהו, יכול לגלות את האחד. ולגלות אותו אפשר רק מהעולם הפנימי שלנו. הכל נמצא בפנים. כל מה שאתם רואים סביבכם, האהובים שלי, זאת אשליה של התודעה שלכם. זאת אשליה שמוקרנת מעולמכם הפנימי. אתם מרכז העולם, אתם עולם קטן ותמיד עומדים במרכז. אתם הופכים להיות הזה שמשקף את כל האנשים, את כל ההתרחשויות, את כל מה שאתם רואים סביבכם, כשאתם מביטים מהמרכז, מתוך עין האל. אתם מבינים שאתם הכל וכלום בו זמנית, בלי לקשור את עצמכם לאף אדם, לשום סיטואציה או לשום דבר חומרי שנמצא בחוץ. אתם מלאים בעצמכם, אתם שלמים עם עולמכם הפנימי. ההיסטוריה היא היסטוריה של כולנו. חלק מהאחדות אנחנו מבינים שאין חלוקה לעמים או לתרבויות או לדתות. הסיפור הוא סיפור של כולנו ללא הפרדה. תרבויות וציוויליזציות עתיקות זכרו את המשימה שלהם כאן. הם ידעו שזה עולם המעבר, אליו מגיעות כל הנשמות, כדי לעבור התנסויות, לגדול ולהגיע להבנות הגבוהות של טבעם, וכך לעבור לתודעת האחדות הגבוהה. בתודעת האחדות הגבוהה הם היו עוברים לימודים ועושים דרך ליציאה ממעגל הסמסרה. מעגל הסמסרה זה מעגל סגור של ילודה והמוות. לימודים של כל נשמה הם אינדיבידואליים. לכל אדם יש קרמה שבחר מראש לפני התגלמות בגוף הפיזי, וכל התסריטים נכנסו לתוך התאים שלו ומופיעים דרך שיעורים בעולם המטריצה D3. יש גם קרמה שאנחנו יוצרים במהלך החיים שלנו, שאנחנו משפיעים על אנשים, שאנחנו נותנים עצות או מצילים מישהו, גם כשהוא לא מבקש, וכך אנחנו מונעים ממנו לעבור את השיעורים שלו ולוקחים על עצמנו את הקרמה שלו.
אדם שלא לומד את השיעור, ילך במעגל, בגוף החלומות, באותה המציאות, ויעבור את אותם שיעורים עד שיעשם את השיעור וישנה את ההגדרות שלו. במקרים רבים אדם שכח את המשימה שלו כאן, והוא עובר את אותו שיעור אלפי שנים, נולד ומת כל פעם מחדש עם אותה תוכנית, ולא מצליח לצאת ממעגל הסמסרה. עולם החומר מלא במשימות ארציות, המכניסות אותו לחלום, ולוקחות ממנו את כל תשומת הלב, וככה האדם מוסט מהדבר הכי חשוב, מהמשימה של נשמתו, ומבזבז את חייו. כי החיים האלה בעולם המטריצה D3 הם חיי הלמידה וההתנסות. אהובים שלי, הכל נמצא במקום שלו, לכל דבר יש סיבה, יש אין סוף עולמות, ולעולם הזה יש את ההגדרות שלו שמשרתות את הנשמה שלנו בתהליך האבולוציה שלה. עולם בו אנחנו נמצאים של הצמיחה והלמידה בגלל השכחה הפכו להישרדות יומיומית, מאבק, תחרותיות, רצון לשליטה ותעסוקה חיצונית, סדרי עדיפויות שגויות, וכך אנחנו הופכים לעבדים של חלומות שבכלל לא שייכים לנו. אלה הם ההגדרות של העולם הדואלי, שעשה שירות. אין לנו פה הפרדה בין טוב לרע, הכל משרת, הכל נמצא במקום שלו. זה כמו אהובים שלי, שבהתחלה ילד הולך לגן ואז הוא צריך לעבור לבית ספר, אבל הוא נמצא אלפי שנים בגן והוא כבר שכח שיש בית ספר. כמו שהבנו, אין הפרדה. כל המידע הקיים מפוזר ברחבי העולם. בכתבים השונים המפוזרים על הפלנטה שלנו יש מפתחות. האדם לא יכול לקבל את המפתחות האלה מיידית כשהוא נולד. לגוף התודעה שלו יש מסוגלות להכיל מידע, זאת אנרגיה וזה אור. וזה חייב לקרות בצורה הדרגתית כדי שהגוף שלנו לא יישרף. הוא צריך לפתוח דלת אחרי דלת, וככה עד היציאה המוחלטת ממעגל הסמסרה, פיצוץ של הגוף הסביבתי ויציאה מוחלטת. כדי שאנחנו נעשה את זה בצורה הדרגתית, לכל אדם יש מוכנות שלו ואבולוציה אינדיבידואלית משלו, ומידע שהגביע שלו יכול להכיל. הקבלה בחלקה גם מדברת על חשיבות של האחדות והעשייה בשביל השלם. את התמורה לכך האדם מקבל בתור מפתחות ושיעורים, עד שהוא יגיע ליציאה ממעגל הסמסרה. כשאדם שוכח את האחדות שלו ואומר שכל מה שהוא מעניין אותו זאת רק המשפחה שלו, הוא לא זוכר שכולנו אחד והוא חי בעולם דואלי של הפרדה. חשוב לפעול למען השלם, מתוך האמת של לבכם, בלי שום מסכות, מתוך ההבנה העמוקה לאחדות ומהי. בפגישה הקודמת בתודעת הבריאה אני מפרטת על הנקודה הראשונה ששכפלה את עצמה פרונטלית, שכינת האב, וכל הקיים. זה שעובר התנסויות בוויברציות שונות ויוצר צורות שונות כדי לחוות את עצמו.
הוא זה שמשקף את עצמו בכל מקום, את כל האנשים, את כל הקיים, את כל העולמות. אבל בעולם מטריצה D3, החלקים שלו לא זוכרים את עצמם. רק מתוך אין האל, אין הסוף, או אין ההורוס, אפשר לראות את אחד השלם. תיקון אל שדי מתחיל כשהבן אדם פועל ומתחיל לאסוף את כל החלקים של הגביע הקדוש שלו המפוזרים בכל מקום. לכל אחד יש מרכבה הבנויה מתאים, מריבועים. אם אנחנו ניקח עכשיו לדוגמה את המרכבה של התודעה הדואלית, כל התאים שלה מקודדים בשכבות הנמוכות של התודעה, והם בעלי ויברציות נמוכות של פחד והפרדה של עצמך מהשלם. גוף תודעה כזה הוא גוף השכחה. בכל תא מקודדים תכונות אופי, היוצרים את האישיות של האדם והתכונות הקיימות בו. תיקון למלכות האל שדי מתחיל כשאנחנו נזכרים בתאים האלה, ואנחנו הופכים את התכונות שלנו לתכונות הראשונות של הבריאה. צריך להפעיל אותם דרך הערה, בכך שאנחנו מאירים אותם באור שכינה, שזה אומר לאסוף את כל החלקים האלה שנעמדים פרונטלית ונכנסים אחד בתוך השני, מסתובבים במערבולת, ובסיבוב שלהם הם הופכים למרכבה. וכך אנחנו מקבלים את המרכבה של השכבות הכי גבוהות, של הספרות הגבוהות, או כמו שכולנו מכירים, הספירות. כל ספירה היא תכונה. בתודעת הבורא אין דבר כזה הגדרה מסוימת, הוא הכל וכלום בו זמנית, הוא לא מגדיר את עצמו ואין לו מסגרת. מרכבה כזאת היא מרכבה דלוקה באור, יש לה יכולות מאוד גבוהות, טכנולוגיות מאוד מפותחות. היא יכולה לנוע בין מרחב וזמן ללא שום הגבלה. היא יכולה לראות דרך כל העיניים, להסתכל מתוך עיניים של פרח או מתוך עיניים של ציפור. היא יכולה לראות דרך כל העיניים ולא רק דרך זוג עיניים שאנחנו רואים בהם. העיניים שלכם הופכות להיות פתוחות בכל דבר. אתם הופכים להיות הכל וכלום בו זמנית. אבל הכי חשוב זה שאתם מקבלים קשר ישיר עם האל מרכבה שלכם, עם הקבוצת המרכבה שלכם. אבל חשוב, אהובים שלי, לא רק לדעת את זה, אלא לקרקר את זה, להיות בעל התכונות הגבוהות של הבריאה, ללא הפרדה. להיות מחוברים אליו זה להיות בממדי רטט שלו. אלו גלי רטט שמימיים שהופכים אותנו לצינור של המקור בתוך הגוף הזה, ואנחנו מביאים אותו ארצה. האדם בנוי בצילו ובדמותו, כמו גם האדמה וגם הקוסמוס. אם אנחנו נעלה בספירלה שלנו, מכפות הרגליים שלנו אל הראש, אל הקוסמוס. הכל בעולם הזה זה בצילו ובדמותו, והאדם הוא כל היקום, הוא כל מערכות השמש. האדם הוא כמו רדיו, הוא מקבל גלים ומשדר אותם החוצה. כשאנחנו מודעים לכך שאנחנו גוף המשדר צלילים, מרחיבים את המודעות שלנו, המודעות שלנו למחשבה. המחשבה היא ההתחלה,
המציאות אין לה הגבלה והיא נוצרת בוויז'ן, במסך הפנימי. כשאנחנו חושבים על משהו, אנחנו בו זמנית מסריטים את זה על המסך הפנימי שלנו. מילה יוצרת צליל, ואז נוצרת הצורה, הגוף הכבישי. ככה נבראים כל הדברים. אז תהיו קשובים לעצמכם, אהובים שלי, ומודעים מה אתם חושבים, מדברים ויוצרים. צליל המרכבה יוצר סגירה מהירה של כל התסריטים הקרמטיים, אותם קבעתם מראש. אתם סוגרים בצורה מואצת את כל התסריטים, בגלל שאתם מודעים למרחב שלכם ולמה שקורה סביבכם. אתם רואים את השיעורים האלה, מיישמים אותם ויוצאים מהקרמה. וכך יש לכם אפשרות ליצור קרמה חדשה שהיא החברה שלנו. היא משרתת אותנו, וכל התסריטים שלה הופכים להיות המציאות הכי מושלמת. כי אתם הכל וכלום, ללא הגבלה, ויכולים ליצור את חייכם. אדם רדום שהולך בגוף החלומות ולא מודע למציאות שלו, שהמרכבה שלו מקודדת מראש בשכבות הנמוכות של התודעה, אין לה יכולת ליצור מציאות. אחרי שאתם מקבלים את האל מרכבה שלכם, אתם מתחילים לעשות את הדרך אל השמבולה. בדרך אל השמבולה, אתם תעברו את הפחדים הכי גדולים שלכם. הדרך אל השמבולה בודקת את המוכנות האמיתית של האדם, לכך שהוא מודע שכל מה שנמצא סביבו זאת אשליה. והוא נמצא בתודעת האחדות הגבוהה, זה שמכיר את הבנייה שלו ויודע איך הכל נוצר. כל מה שמקיף אותו זה הוא, ללא הפרדה. בודדים היו מצליחים לעבור אל השמבולה, אל עולם הנצח, אל הגן עדן. כי אדם בתודעה דואלית לא יכול להיכנס אל השמבולה. יש מידע רב בפלנטה שלנו, דתות רבות מאמינות שהוא נמצא אחרי המוות. אהובים, החיים אחרי המוות הם בגופים האנרגטיים במישור העדין. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא פוגשת את המשפחה השמימית שלה ואת המאסטר שלה, ויחד הם סורקים את חייו. יש שיעורים שהאדם הצליח ליישם, ויש שיעורים שלא. שיעורים שהאדם לא הצליח ליישם, ייבנו בתוך התסריט של חייו הבאים, ייכנסו לתוך התאים שלו, וזאת תהיה הקרמה שלו שהוא יגלם בחיים האלה. וכך אדם נולד שוב פעם בגוף של תינוק, הוא מקבל שדה אלקטרומגנטי, עליו מקודדים כל התסריטים שלו, כל הקרמה שלו. התאים האלה נבנים מאטומים. רוב האנשים על הפלנטה שלנו שכחו את המשימה שלהם כאן. הם שכחו שמה שחשוב, אהובים שלי, זה הגוף שלכם. אתם החלטתם להתגלם דווקא בתקופה הזאת, כי ידעתם שזו תקופת המעבר. הדבר הכי יקר שיש לכם זה הגוף הפיזי שלכם. בשביל לצאת ממעגל הסמסרה צריך לשמור על הגוף, להתעלות בתוך הגוף הזה, לא להיוולד שוב ולא למות, וכך לעבור לעולם הנצח. אהובים שלי, זה שאתם כאן היום זה לא צירוף מקרים. גם אני
נמצאת בתוך התאים שלכם. אתם נתתם אימפולס מתוך לבכם שאתם רוצים לחזור הביתה, כי ככה קבעתם מראש. האנרגיות המגיעות עכשיו גורמת לאדם לעשות חישוב מסלול מחדש, והן מעודדות אותו לחזור הביתה. והבית הביאו אתכם לכאן כי הוא ראה את המוכנות שלכם. אבל מאוד חשוב ללכת בלב פתוח, ללכת באמונה, והאמונה הזאת הופכת לידע ברור. כל אחד מכם ילך אחרת, בניין העולם שלכם יוביל אתכם, אבל אנחנו ניפגש באותה הנקודה. בין אם אתם מודעים לכך או לא, הפלנטה שלנו נמצאת לפני שינוי בכתבי כדור הארץ, והיא עוברת את תהליך ההתמרה. האדם הוא בצילו ובדמותו, והוא גם עולם קטן. כל בני האדם, החיות והצמחים החיים על הפלנטה, גם כן נמצאים בתהליך ההתעלות. תהליך ההתעלות מתחיל כשאדם נזכר בשדה האלקטרומגנטי האנרגטי הגבישי שלו, הקיים סביב לאדם. יש לו גיאומטריה קריסטלית של טבעו, ולכל דבר יש גיאומטריה קריסטלית. כשהשדה הזה מתעורר, הוא מעורר סדרה של עתקי אור, של 46 כרומוסומים בכל גופכם, ומפעיל לגמרי את בלוטת האצטרובל. דרכה אתם מקבלים נשימה קדושה, הזנה קדושה, והכוחות שלכם חוזרים אליכם. זה תהליך לא פשוט לגוף, ויש תופעות לוואי כמו בחילה, כאב ראש, סחרחורת, שינויים במצבי הרוח, בשדה הפסיכוטי. כל זה קורה, אהובים שלי, כי אנחנו עוברים עכשיו טרנספורמציה גלובלית. עד עכשיו אנחנו היינו בעידן הדגים של רשת קריסטלית של תודעה דואלית. היא נשאבת לתוך מערבולת, ובמקביל כבר נפתחה רשת קריסטלית חדשה של תודעת האחדות של עידן הדלי. כל התופעות האלה קורות עכשיו בגלל שהכוח שלכם חוזר אליכם בעקבות הפתיחה החדשה של הרשת הקריסטלית. אבל הכוח שלכם חוזר אליכם רעב. הספינקס שלכם ישן המון המון זמן. הוא שכח שיש לו אדון. כל מה שהוא צריך עכשיו זה שלא תיתנו ציון לשום דבר שקורה לכם או למה שאתם מרגישים, אלא תחבקו אותו ותמלאו אותו באהבה מתוך לבכם האמיתי הסקרלי. פרלוד יום השוויון זה יום בו קורה שינוי בכתבי כדור הארץ, וכמו שאדם עובר טרנספורמציה, גם הפלנטה שלנו עוברת טרנספורמציה, וזה מביא שינויים באקלים, כמו מגפות, שריפות, טורנדואים, רעידות אדמה. הכל בעולם הזה עובד במחזוריות, ואם אנחנו נסתכל אחורה, אנחנו נראה שהשיטפונות האלה שטפו ציוויליזציות כמו אטלנטיס. כל זה קורה, אהובים שלי, כי רשת הקריסטלית של העולם הישן נסגרה, ועולם חדש נפתח. כאן אנחנו נזכרים באלה שיבה ושכתי של ההרס והבנייה. כל הישן צריך להרס כדי שהחדש ייבנה. העולם החדש כבר פה, אהובים שלי. אנחנו צריכים לעבור בתודעה אל תודעת האחדות.
ציוויליזציות ותרבויות עתיקות ידעו את חשיבותו של פרלוד יום השוויון. הם ידעו שזה המעבר הגדול והשאירו לנו סימני דרך. הפירמידות המפוזרות ברחבי העולם הם לא סתם מצבות או יצירות יפות לשם היצירה. בפירמידת השמש שבמקסיקו קיים לוח שנה. תרבויות עתיקות כמו הפולינזנים וציוויליזציית מאיה חישבו בעזרתו את פרלוד יום השוויון. לפירמידה שבמצרים יש גם חשיבות מאוד גדולה והרבה סודות. הספינקס בין היתר יש לו את אפקט השעון. הספינקס מביט מזרחה אל הכוכבים הנמצאים מולו. המחזוריות מתחילה כשבארבע פינותיו קבוצות כוכבים הבאות: ימין עליון עקרב, ימין תחתון אריה, שמאל תחתון שור, שמאל עליון דלי. המחזוריות מתחילה, כדור הארץ מחליף את מקומו, כמו שכולנו יודעים הוא מסתובב, והכוכבים משנים את מקומם. כל כוכב יזוז ממקומו הנוכחי במעלה אחת תוך 72 שנים. תוך 26,000 שנים הכוכב הזה יעשה סיבוב מלא בארביטה שלו, וזה סיום מחזוריות הזמן, בואו של פרלוד יום השוויון. זה סיום של עידן הדגים והתחלה חדשה של עידן הדלי. וכמו שכבר אמרתי, מציאות חדשה לגמרי. תרא גאיה מעלה את הוויברציות שלה בעקבות הרשת הקריסטלית. מדדי הרטט עכשיו הם 8-14 אלפא ריתם, וזה ילך ויעלה ל-14-30 בטא ריתם. האדם צריך להיות תואם לוויברציות של הפלנטה, אחרת ההולוגרמה שלו תימחק. הוא לא יוכל לראות את העולם החדש. רוב האנשים החיים פה לא מודעים לתהליך ולא עוברים בתודעה, וכך לא מעלים את הוויברציות שלהם. והעולם שלהם צועק, הוא רועד, הוא קורא לכם שתשמעו אותו. בשביל זה אנחנו כאן, האהובים שלי. לקחת אתכם יד ביד אל העולם החדש. אתם כבר הייתם בספרות הגבוהות. אתם עשיתם החלטה להתנתק מהמקור ולעשות דרך אינדיבידואלית כדי להגיע לתודעת האחדות באופן עצמאי, לצמוח. פרלוד יום השוויון מביא איתו אנרגיות חדשות והתעוררות של כל האנשים לתודעה הגבוהה. אתם רק צריכים לשים לזה לב ולהתחיל לעלות בחזרה בספירלה למעלה עד שתגיעו בקוסמוס, ולא שם בחוץ, בתוך גופכם. וכך לצאת ממעגל הסמסרה של הילודה והמוות. הכל, אהובים שלי, מתקיים ומתגלם בו זמנית. האדם לא ממציא שום דבר, הכל כבר קיים ורשום בכרוניקות האקשיות. אנחנו רק מגלמים תסריטים שנמצאים בממדים שונים, וצריך רק לעבור למימד ולזמן בו כבר יש את זה, ולקבל את זה במציאות שלכם. הכל כבר קיים. כל מי שנמצא כאן היום, אהובים שלי, והגיע לסוף ההקלטה הזאת, שלא משנה מתי אתם תשמעו אותה. יש כאלה שירגישו עייפות ויצטרכו לנוח. תיתנו לגוף שלכם מנוחה, תיתנו לזמן. כל מה שקורה כאן, אנחנו משדרים לכם צליל מהספרות הגבוהות של הבית. אנחנו רק שער שבא לתת לכם יד בחזרה הביתה. תנוחו, תקשיבו לעולם הפנימי שלכם, ואנחנו נעשה ביחד דרך צעד צעד עד שנגיע ונעלה בחזרה בספירלה אל המקור,
נפתח רשת אלקטרומגנטית של התודעת האחדות. המרכבה שלנו תעלה לספירות הגבוהות יחד איתכם ותדלק, ואתם תעשו תיקון של מלכות אל שדי. אני אוהבת אתכם עד אין סוף.